feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. קישוט מאוד יפה לקלות ולאירועים, משהו שהוא פשוט מדהים ובאמת הוא קל לעשות אותו. אני כרגע רק מסיימת לעשות לה את המילוי ואת הקישוטים, עשיתי לה באקווריום, עשיתי לה הפקת אקריל לבנה ועליה שמתי כל מיני שילובים של בלינגים, ומעל אני טיפה משבצת רק בסי, ולאחר מכן אני מתחילה את הקישוט האמיתי לידיים שלה. ואפשר לעשות את הקישוט הזה לקלות, לאירוע, או סתם למי שיש לה יום הולדת ורוצה ככה משהו מיוחד, או אפילו לראש השנה, לחג. זה משהו שלא רואים כל יום, וזה באמת מאוד מאוד מיוחד. אז אני אגמור פה לשבץ עוד שתי ציפורניים ומיד אנחנו נתחיל. אני שמה דבק לגוף ואני משבצת אבנים ונצנצים, וזה מחזיק כמה שעות ממש ממש יפה. אני מחזקת את זה עוד טיפה עם דבק מעל, זאת אומרת ברגע שזה מתייבש אני שמה עוד טיפונת של דבק. כל מה שאתם יכולות לשים, אין שום בעיה. אני לוקחת גם מהג'ולים הקטנים האלה ושמה קישוט כזה. זה ברור שזה קישוט לערב, לאירוע, אז זה יהיה פשוט מאוד מאוד מרשים. אני ממשיכה את הכל לצמיד, אז תראו, אני מורחת פה דבק, זה דבק מקצועי לגוף, אז אין עם זה בעיה, לא צריך לחשוש. אני שופחת מעט נצנצים, אני לא עושה חלקים מאוד גדולים כדי שלא יתייבש לי באמצע. ואז אני לוקחת כל סוג של נצנצים שיש לכם. אתם רואים, אני מערבבת לה כמה סוגים, ואני מתחילה לשבץ אבנים, אבל אני עובדת די מהר, כדי שהדבק לא יתייבש, ואני אוכל להדביק. אני משלבת גם סברובסקי וגם פנינים. אחר כך אני אעבק לה את הכל, ומה שיישאר זה מה שיהיה לה כל הערב.
כי נגיד למשל פה יש כמות גדולה של נצצים, אבל אנחנו נאבק את זה. זה בעצם מה שאפשר לעשות, ואפשר לעשות מזה כל כך הרבה דברים אחרים. אני מחכה כמה דקות שהכל יתייבש, ואז אני לוקחת מברשת ואני מאבקת את הכל. מה שאני עושה, אני עוברת קצת מסביב כדי לתת חיזוק לאבנים, ואין לכם מה לדאוג, כי הדבק הופך להיות שקוף. טוב, עכשיו אנחנו נעבור ליד השנייה. אני שמה לה את השרשרת, אני שמה אותה עם אבקת אקריל הזה יחזיק לה. היי, הפוך ככה. עכשיו את הפרח. זה הפרח שפיסלתי, ואני הולכת לשים לה אותו כאן. רק יוציא אותו. זה פרח ואקריל שפיסלתי מקודם על שקית והנחתי על טיפס, ועכשיו חתכתי את הטיפס מאחורה בשביל להניח. מי שרוצה לדעת איך עושים את זה, הכנתי על זה סרטון בעבר והראיתי איך אני עושה פיסול של פרח כזה על שקית, ואז אפשר להעביר אותו ללקוחה. אז מה שאני עושה, אני שמה את זה פה בצורה הזאת ומחזיקה שכל האקריל יתייבש, וזה מה שאני רציתי, שזה רק יבצבץ. מה ששמתי עליו זה גם פנינים קטנות עם כדור קטן של אקריל, שמתי פנינים ואז זה נצמד יפה. זה אומנם גבוה, אבל כמו שאמרתי, זה מתאים לקישוטים לאירוע, לקלות, למסיבות, לפורים, לכל מה שתרצו. זאת אומרת, אפשר באמת להתפרע בציפורניים, אפשר לעשות המון דברים באומנות הזאת, וזה מה שכיף.